אם תעבדו נכון ועם הכלים הנכונים, במקום שזה יהיה בלק פריידיי, זה יהיה גולד פריידיי, כי אתם תעשו כל כך הרבה כסף, שפשוט זה יהפוך לזהב. רוב האנשים בבלק פריידיי פשוט מחכים את מה שכולם, עושים איזשהו מבצע תחת הכותרת שנקראת בלק פריידיי. אנחנו לדוגמה הלכנו ועשינו משהו קצת שונה, זה נקרא סליידינג סקייל סטרטג'י, זאת אומרת שיש סולם מדורג, ככל שאתה קונה יותר אתה מקבל יותר הנחות, ועם לקוח שלנו, שאני אספר לכם את הסיפור מקרה שלו, הצלחנו להגיע למצב כזה. ביומיים, עשינו מחזור של חודש שלם, והוא מעצב אופנה שמוכר לא מעט, אז ביומיים עשינו חודש שלם. איך? פשוט באסטרטגיה קצת שונה, תגזרו ותשמרו את זה לפעמים הבאות שיהיה לכם מבצע, ושימו לב מה עשינו. קודם כל, מה שעשינו זה מבצעים לפי שעות, לא לפי ימים. מאחר והבלק פריידיי זה משהו מאוד מאוד קצר, רוב אנשים מתחילים לפרסם אותו בחמישי, ולפעמים מושכים אותו עד מוצא שבת, אבל הבחור הזה הוא בחור שומר שבת. היה לנו את חמישי, שישי, לתת בראש. מה שעשינו זה העלינו פוסטים באינסטגרם, שבקרוב הולכת להיפתח קבוצת מבצעים סודית לכבוד הבלק פריידיי. שימו לב לאסטרטגיה. התחלנו לאסוף המון המון שמות, וכמובן שאנחנו משתמשים ברובוטים ובכלים הכי מתוחכמים כדי לשלוח להם הודעות. אנחנו יכולים לשלוח עשרות אלפי הודעות וואטסאפ אישיות אחת אחת, ולא קבוצות או רשימות תפוצה שאנשים חושבים שהם שולחים לאנשים, אבל בעצם אם אתה לא שמור אצלהם, הם לא מקבלים את מה שאתה שולח. מה לעשות, ככה זה עובד בוואטסאפ. אז מה שעשינו זה פתחנו קבוצה סודית, ובעצם אחת לשעתיים היינו מעלים פריט אחר. מעכשיו מקטרונים במחיר כזה וכזה, מכנסיים במחיר כזה וכזה, חולצה ומכנסיים במחיר כזה וכזה. כל שעתיים שלוש היינו עושים מבצע מוגבל בזמן בבלק פריידיי, ואת אותה טיימליין, קאונטדאון, את הספירה לאחור, היינו מעלים למעשה לא רק בקבוצה, היינו מעלים אותה גם באינסטגרם שלנו. זאת אומרת, כל הזמן היינו בפמפמים בכל ערוצי התקשורת שלנו, חברים, יש מבצע, חבל על הזמן, רק לבלק פריידיי, אבל רק לשעתיים הקרובות. אחר כך הפריט מתחלף והוא כבר לא זמין לרכישה במחיר הזה. ובעצם מה שגרמנו זה גרמנו לאנשים לעשות עוד ועוד עסקאות, להישאר איתנו על הקו כל הזמן, לחכות לראות מה הפריט הבא. יצרנו עניין מתמשך, ולא רק זה, במקום לחכות שהם ייכנסו לאינסטגרם, שזה פול, אנחנו עשינו פוש, מה שנקרא, אספנו את הפרטים שלהם ושמרנו אותם בקבוצת וואטסאפ שאני יכול לשלוח להם. בעצם אני אומר קבוצת וואטסאפ, זה לא באמת קבוצה, זו רשימת תפוצה, אבל יש פה עוד חשיבה, והחשיבה היא להמשך. בנינו למעשה מועדון לקוחות של מבצעים, שכשאני רוצה ביום מסוים, ויש גאנט, אתה יכול כל השנה, כל יום, לרשום ימים מיוחדים ולמצוא ימים מיוחדים, לשלוח להם, חברים, היום זה יום ונציה, ובגלל שזה יום ונציה, החלטנו לתת לכם פריט כזה וכזה במבצע. היום זה יום החגיגות לאיטליה, לכן כל הפריטים שבירוק יהיו במחיר כזה וכזה. למעשה, בנינו לעצמנו ארסנל, צבא שלם, שאנחנו יכולים לשלוח לו מתי שאנחנו רוצים, כמה שאנחנו רוצים. הם הסכימו ונרשמו, ודרך אגב את כל זה אפשר לעשות באוטומציה, שבן אדם פשוט לוחץ על כפתור, הוא נכנס לרשימת תפוצה, נטען לרשימת תפוצה רלוונטית, ובמועד הנכון זה גם ישלח לו לבד. איך? לזה לא ניכנס עכשיו, זה כבר עושים עם בעל מקצוע, שזה מה שהוא עושה, עם יועץ או מומחה לאוטומציה. אבל חברים, תפסיקו לבזבז כסף על פוסטים שכתוב בלק פריידיי, כל החנות ב-30% הנחה. בלק פריידיי, כל החנות ללא מע"מ. בלק פריידיי, 2+1. אתם נראים לא כמו כולם, לא חבל על ההנחות, לא חבל על הכסף שאתם סתם זורקים. בואו תחשבו אסטרטגי, בואו תחשבו יצירתי, בואו תחשבו מחוץ לקופסה. בשביל זה אני פה לתת לכם את כל הרעיונות האלה, ותמשיכו גם אותי להפרות ברעיונות אם יש לכם משלכם. אם אהבתם, שתפו, אנחנו נתראה בשידורים הבאים. ביי ביי.